אז התחלתי להסביר לו לאט לאט. אמרתי לו, תשמע, רבי עקיבא, גדול שבישראל, רבן של כל ישראל, בן 120 שנה, מגיע לו שיסרקו את בשרו במסרקות של ברזל? אדם כזה ענק שבענקים, תלמידים שלו זה רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, אחד כזה שמשה רבנו אומר עליו שהוא ראוי היה להוריד את התורה, התורה הייתה ראויה לנתן על ידו של רבי עקיבא. נו, זה אנחנו כן מבינים. ומשה רבנו עצמו שראה את סופו אמר לקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה? מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, כך עלתה לי במחשבה. אז יש לזה הסבר כזה ואחר, אבל זה לא פותר לנו את הבעיה. שתוק, כך עלתה לי במחשבה. אז יש מפרשים ואומרים כך, זה 40, כנגד 40 שנה שהוא היה עם הארץ בתחילה. והיה אומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו נשיכת חמור. בסוף הוא תיקן את זה. ואמר את השם אלוקיך, תירא את השם לרבות מי? תלמידי חכמים. וגם כך עלתה לי במחשבה, כי בתחילת המחשבה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, רצה לעמידו בדין, אחר כך ראה שאינו יכול לעמוד בדין, שיתף עמו מידת הרחמים ועמיד עולמו. אבל מתחילה איך היה צריך לברא עולם במידת הדין? אם אנחנו צריכים לעבוד השם במידת הדין, לא היה מי שידבר פה הערב ולא היה למי לדבר. כי במידת הדין אף אחד לא היה נשאר. אבל רבי עקיבא שעבד את הקדוש ברוך הוא במידת הדין, בכל ימיו לא רצה חסדים ורחמים אלא מידת הדין, אז דנו אותו במידת הדין. וכשהוא נפטר מה הוא אמר? שמע ישראל השם אלוקנו או שם אחד. זאת אומרת, כל ימיו הוא חיכה ואיבה לרגע שיוכל לקיים את הפסוק, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. בשעה שהקדוש ברוך הוא מוציא את נפשך ממך, אתה יכול לאהוב אותו באותו רגע, אתה יכול לאהוב אותו. ואהבת, אתה יכול עכשיו לקיים את ואהבת. רבי עקיבא חיכה, מתי יבוא לידי פסוק זה בקיימנו? והוא זכה לקיים אותו.